מותק, יחסי מרות לא יהיו פה בבית האח הגדול, אף אחד לא עובד אצלך. את עובדת. לא אני ולא אף דיירת לא עובדת אצלך. אתה יודע מה אתה? אתה מסכן, שאתה מבין שאתה לא מעניין בלעדיי, בגלל זה אתה תופס את שרי, תופס את זה, תופס את זה, תופס את זה, מדבר איתם רק עליי, כי אתה הבנת מה מעניין פה. אז אתה נתפס על המעניין. אז אני אגיד לך משהו, כצופה מהבית, יש לך ריח לא טוב מהפעמים, תוכלי להתרחק. יש לי ריח מדהים, יש לי ריח מדהים. אח גדול זה לא נעים לי. אתה תלמד לשמור על הפה שלך בכל מה שנוגע אליי. אתה לא תגיד שקרים, אתה לא תגיד שקרים, אתה לא תגיד שקרים, אדון אורן חזן. אתה לא תגיד שקרים. אתה משומע אותי? אתה לא תגיד שקרים. אני לא עבדתי אצלך בחיים. את יורקת עליי, אוי. אתה לא תגיד את זה, הבנת? אבל למה את יורקת עליי? חוצפן. איך. חוצפן. אח גדול. יש לי מערכת חיסונית חלשה. חי בסרט, יקלו לי. תן לדברים מהפה, זה לא נעים לי. חי בסרט, יגיד שאני עובדת אצלו. עובדת, עובדת. חי בסרט. את עובדת ואת תמשיכי לה. חי בסרט. לפחות משהו מעסיק. בידיים את לא רק... מתי עבדת פעם אחרונה? מתי אשכרה קמת והלכת לעבודה, אדון אורן חזן? מתי? מתי קמת ועבדת? יש לי אותך שתעבדי במקומי, למה? נכון, אתה צודק. אבל אל תדאג, תכף. תכף כל האמת תצא לאור. אתה יודע, אפשר לפגוע בהכל בעולם הזה. באמת לא פוגעים. אמת יש אחת והיא מותקת. רק אם אפשר שלא תתקרבי אליי ולא תרקי עליי. אני אתקרב לאן שאני רוצה. אני אשב איפה שאני רוצה. אני אסתובב איפה שאני רוצה. זה שעכשיו שבוע ימים התרחקתי ממך כי לא רציתי להתראיין איתך. שבוע. זה, נכון, שבוע ימים. שבוע ימים. שבוע ימים לא רציתי לראות את הפרצוף שלך. זה מה שאתה לא מבין. ואתה לא תקבל פריים איתי גם אם ימות העולם. גם אם ימות העולם. כי אתה... אורן, תקשיב טוב, אני לא אחת החברות שלך, אתה הבנת אותי? מאיה בוי. אני לא אחת החברות שלך. מאיה בוי אליי. דביל. לא לגעת בי. די. מאיה לא לגעת. דביל. ובינתיים מי שמחפשת פריים איתי זה אני, אני רק יושב. ישבתי שם בת. לא, לא, מתוק. ישבתי כאן בת. הייתי בחדר ארונות בת. לא, אתה לא יכול להסתובב פה בבית ולחשוב שאתה מחליט משהו. הדיירים ימשיכו להגיד שזה שנינו. דיירים שידעו מה זה לשון הרע. ואתה לא יכול להגיד שאני עבדתי אצלך ולא הייתי טובה. זה לשון הרע. אני לא עובדת אצלך, אורן חזן. ואני אגיד לך משהו. אין לך כסף להחזיק עובדת כמוני. זה מה שאתה לא מבין. אין לך את הכסף ואת האמינות שאני אעבוד אצלך. למה אני אעבוד אצל בן אדם עם פה כזה? לא להתקרב. אני אעבוד עם בן אדם עם פה כזה? אני לא אתקרב אליך, ההפך. זה מה שאתה לא מבין. אני לא אתקרב אליך. כל המדינה יודעת מי אתה. אני באתי... למה מתעצבנת? כי אתה יודע למה? כי אני באתי בראש טוב אליך בהתחלה. אני לא רוצה לדבר איתך. לא, אני לא רוצה לדבר איתך. אני לא רוצה לדבר איתך. סתובבי, תגיד לאחותך. הבנת? סתובבי, אתה לא תגיד לי. סתובבי, אתה יכול לדבר לאשתך רינת. לא אליי. אני לא אסתובב. פרינציפ, אני לא אסתובב.